בעקבות היוזמה שלה, עוד מסעדות באזור, הם חשבו על אותו רעיון, איך אנחנו נותן שירות לנשים ולעשות מסעדות לחלל למשפחות. הכוונה לנשים, אני מזכירה לכם. השימוש במונחים הוא מאוד חשוב. אם אני אכתוב רק לנשים, גברים לא ייכנסו. אם אני אכתוב על החלק המיועד או הפינה לנשים למשפחות, אז יהיה פתוח שזה אישה והילדים. אז יהיה אישה ובעלה. אוקיי? אז כל המסעדות שבשוק, ליד חנות טיבה, גם של הפלאפל ולשווארמה, יש להם פינה, כתוב עליה, ידוע שהיא רק לנשים. מסעדות אחרות עושות אותו הדבר גם היום ברהט. ששמים לב שיש פה קהל של נשים, קהל עובד, רוצות להתפנק, רוצות שלא הולך לאכול בבית היום ארוחה, רוצות לבוא למסעדה. אבל מי שהתחיל את זה לפני המון שנים זה אום יוסף פה, כן?